את זה משום שעכשיו מגיעה הודעה של הכנר של דוד הן בכנסת שלמעשה הערב תשודר מהדורת מבט האחרונה. זה בשל רצון מסבל תאגיד לעמוד ביום פתיחת השידורים. יכול להיות שזה גם המהדורה האחרונה הזו. מבחינה הזו הסיום של התוכנית לא רלוונטי. אני כן רוצה להודות לכל האנשים שעבדו פה במשך השנים. זה הביתי המקצועי המון שנים, המון רגעים קשים והמון רגעים טובים, ובסוף הרבה אנשים הולכים הביתה, ואני מקווה מאוד שימצאו דרכם המקצועית, כמו גם מקווה שהשידור הציבורי ימשיך להיות חזק, גם אם ימשיך להתקיים במתכונת אחרת, במקום אחר. עכשיו נכניס את ההקלטות, ונקווה להמשך פרטים נוספים, ושהתמונה תתבהר מהר ולא כפי שאירע עד היום בדיוני הכנסת.